כולנו אחים, כולנו אחים. אהבה שלנו. לא, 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 אני אל תקללי אותי, אני לא אחות. אז זה כללה להיות אחים שלנו, אני אנגל. אתם יודעים מה, זה אפילו כבר לא מכעיס, סתם עצוב. אני רוצה להגיד לבחורה הצעירה והמקסימה שנראית קצת מופתעת וקצת נפגעת, שתנשום עמוק, אני כבר שומע את זה לא מעט שנים, תני לי ברשותך לעזור לך רגע. גבירותיי המכובדות, אתם יודעות משהו? לצד השני, זה שאתם מתביישים בו, עד כמה שאתם חולקים עליו בדעותיכם, ברור כשמש שאנחנו משפחה. אתם תראו את המתנדבים ומנגנים בבתי חולים, בלי לשאול מה הדעה שלכם, פשוט כי אתם משפחה. מתנדבים חודשי כיפה סרוגה ושחורה יצוצו לך מאמבולנסים אם חלילה תצטרכי וירוצו לסייע, פשוט כי אנחנו משפחה. חיילים וחיילות ובני ובנות שירות לאומי מהצד השני, הנחות הזה, מתנדבים מיחידות המובחרות ביותר מתוך שליחות ללכת לסייע ולשמור על האחים שלהם שישנים עכשיו בבית, ולא משנה מה דעותיהם. אם חלילה אחד מצאצאייך או בני משפחתך יצטרך סיוע מעבר לים, בית החבד הקרוב יהפוך עולמות כדי לסייע, פשוט כי כל ישראל אחים. אנחנו ינקנו מילדות את העובדה שכל ישראל ערבים זה לזה. לא רק אלה שחושבים כמונו, לא רק אלה שמצביעים כמונו, לא רק אלה שגיקים בנו, אפילו כאלה שמתבייסים בנו. אז כן, כל ישראל אחים, אפילו אתם.